בוא נעשה את זה ככה, בוא נעשה את זה ככה. אם אנחנו רוצים לעשות ביט עם הקהל, אני רוצה את כולם בכפיים, בקצב הזה. יאללה. סבבה, תיסה. מילה? יואו, מילה? תה, תה, תה. טלפון. טלפון, תזירו את הטלפונים. סבבה? שירז מילה? מלון. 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 ישר אתה חושב על מלון. תיסה, מלון וטלפון. יואו, יואו, יואו. יואו, אני כולי מלא בכישורות, רואה למיקרופון, רק רוצה לבוא ולחפך את הזין שלי כמו בלון, רק רוצה לבוא איתכם היום ולענות, בלה אז איזה לי מה עצמי אני פה עושה, רק רוצה לשבת לי על הכיסא, ואיזה פה עם עצמי, רק רוצה לעשות ראשי שלי אמיתי, אז בלב חיבה זה שמי, ותודה למי שבאתי בלב חיבה. זאת תמיד סיבה למסיבה יאללה בוא לבוא יום אולי תתביא את הטלפון אני כולי פה מלא בכישרון על המיקרופון לא עושה חשבון מלאק לאף אחד פרקים הזה מספר אחד חינוך מיוחד תודה רבה למי שבא לך תודה רבה יאללה שכולם לא איתי אני יכול להפוך את החלום לעמיתי שנעמוד על הבמה שצריך להשפיע וצריך להשמיע גבולות לפרוץ אל הרקיע אין דבר שלא אוכל לעשות גבולות ואין דבר שלא אוכל לשנות היום מדבר על כיסא אולי אני אעשה את זה אולי אוקיי מי נכנס על הקצב ולא מבטר שיכולה להיות, תשימו מוזיקה!